אני לא התפקחתי משום דבר, דרך אגב, באופן אישי. משום דבר. הזדעזעתי, אבל לא התפקחתי. לא חשבתי אף פעם שאוהבים אותנו, או שהחמאס ויתר על הטרור, או שלא רוצה לרצוח אותנו, בטח שרוצה לרצוח. כל השאלה איך ומתי, ולא האם. ואני מחפש הסדר מדיני באופי שאני תומך בו, לא בגלל זה שהיה 7 באוקטובר, וגם ב6 באוקטובר חיפשתי בערך אותו הדבר. שבתוכו יש, לצערי הרב, אוכלוסייה ששונאת אותנו שנאת מוות. הסדר מדיני הוא לא מתנה שאני רוצה לתת על השנאה ששונאים אותנו, או כי אני חושב שאין פה שנאה. אני מחפש תוכנית למדינת ישראל. אז מה המחלוקת בינך לבין יוסיאן? אני תומך בזה שאנחנו נשתדל לא להרוג אנשים שלא עוסקים בטרור. בעקבות 7 לאוקטובר התעוררה מחדש אצל הרבה מאוד אנשים השאלה מהו האיזון הראוי בין לחימה, נקמה וניצחון מוחלט על האויב. ומה היחס הנכון לאוכלוסייה האזרחית, או נקרא לזה למי שאינם ידועים בתור פעילי חמאס רשמיים. גם בעקבות השיחה עם אליהו יוסיאן וגם באופן כללי, אנחנו רוצים לעסוק בבעיות האלה, וגם בשאלה הגדולה, האם 7 לאוקטובר הוא שואה, טבח, פוגרום, או יום קרב. שלום אריה ברנע. שלום תמיר דורטל. אז היית כאן בשתי שיחות, אחת על קסטנר ואחת על מגילת העצמאות, ובעקבות השיחה עם יוסיאן התעוררה המודעות או הבעיה למה שאנחנו חווים כרגע. גם בתוך הראש שלנו הרבה מאוד אנשים חושבים מחדש על מה שהם מאמינים בו, והייתי מאוד שמח לשמוע את הטייק שלך בעניין גם השואה כחוגר שואה, אם 7 לאוקטובר נכלל בהגדרה, וגם למה זה משנה. שאלה טובה. נתחיל בחלק השני. למה זה משנה? למה זה חשוב? לכאורה ייתן כל אדם את הכותרת שלו ונמשיך הלאה. ויש לזה תוצאות מעשיות, מפני שאנחנו זוכרים את ההחלטה של משרד החינוך בקשר להיתר לא ללמד ולא לבחון בבחינת הבגרות, תלמידים, השנה, בקשר לנושא השואה. כלומר שזה לא יהיה פרק חובה. נכון. לכן אמרתי היתר, לא איסור. מותר לא ללמוד ולא להיבחן בבחינת הבגרות על הנושא הזה. אני כרגע לא מדבר על שיקולי משרד החינוך, אבל זה מאיר את הסוגיה מזווית מעשית. לא רק שמישהו אומר בשיחת רעים שאני קורא לזה שואה או בשם אחר, אלא כתוצאה מזה יכולות להתקבל החלטות ממלכתיות כגון ההחלטה הזאת. השאלה הזאת חשובה קודם כל מפני שאנחנו רוצים להציג בפני עצמנו ובפני הצעירים את הרצף ההיסטורי כולו. אי אפשר לרדת לפרטים לגבי שום תקופה, אתה לומד רק שעות אחדות בשבוע היסטוריה, אבל הגישה שהמורים להיסטוריה, ואנשים בכלל בציבור, מבליטים אותה, אמורה בעיניי להיות גישה של רצף. זאת אומרת, כל פרק היסטורי בתולדות העם והעולם, ניזון מפרקים קודמים ומשפיע על הפרקים הבאים. הם צומחים מתוכו, לטוב ולרע. ואם אנחנו מדלגים על פרק היסטורי כבד אחד בלבד, לא תהיה דרך להבין את ההשלכות של הפרק הזה על חיינו או חיי דורות קודמים בעקבותיו. אתה יכול להדגים? כן. אם אינך מדבר על מלחמת העולם הראשונה בבית הספר אף פעם, ההשלכות שלה, הגיאופוליטיות, האנושיות, מבחינת הסבל שנגרם, צמיחת הנאציזם בעקבות מלחמת העולם הראשונה, כל זה יהיה לוט בערפל, אי אפשר יהיה להבין את זה בשום דרך. וזה נכון גם לגבי פרקים בהיסטוריה עתיקה ולא רק חדשה. העתיקה שונה מההיסטוריה שלנו עכשיו, בדורות האחרונים, בזה שהיא פחות מתועדת, אין תמונות, אין סרטים, המידע הוא חלקי מאוד, אבל יש מידע מסוים, גם לגבי ימי קדם. ותמונת העולם של התלמיד ושל המבוגר, צומחת כתוצאה מהבנה מסוימת שלו בקשר לרצף הזה. זאת תשובה אחת שלא נוגעת רק לשואה. היא נוגעת לכל פרק היסטורי ממושך, משפיע. ההשפעה היא העיקר. האם זה השפיע על חיי בני אדם? לגבי השואה אין חולק שההשפעה הייתה גדולה. אבל מעבר לזה, השואה הייתה אירוע מיוחד בהיסטוריה. זאת אומרת, קשה מאוד מאוד, או אי אפשר להשוות אותו באופן מלא לאירועים קודמים. לכן בין היתר יהודים וגם אחרים נדהמו כאשר התגלו העובדות. לא צפו אותן מראש, לא שירותי המודיעין בעולם, ולא העם היהודי. איש לא ידע חוץ מהיטלר, וגם פה יש ספקות, מתי הוא עצמו ידע לאן הוא הולך, שעוד מעט יעשה ניסיון גלובלי למחוק את העם היהודי מתחת השמיים. זה לא דומה למה שהכרנו בהיסטוריה האנושית. רצח של שבטים שונים מימי קדם.
אבל מדיניות של מדינה שאומרת, זה היעד הממלכתי העליון שלי, ואני אחפש את העם המסוים שאני עוינת אותו, בכל יבשת ובכל ארץ, עד התינוק האחרון, זאת החלטה ומעשה שלא הכרנו כמותם. ואת זה אנחנו יודעים, ולכן לומדים את נושא השואה. אבל, האם אנחנו מסוגלים ללמוד מהשואה לקח? לא במשפט וחצי, להעמיק בשאלה, מה ניתן ללמוד באופן מעשי ועתידי מן השואה. אם מבחינתנו כל אירוע נורא הוא שואה, אין צורך להעמיק בזה. אין צורך לראות את המיוחד בשנות ה-30 וה-40. אלא אנחנו נראה זוועה אחרת ואסון אחר, נקרא לכולם באותו שם, ונדלג על מה שניתן ללמוד רק מהשואה. ועכשיו אני עונה ישירות על השאלה, מה דומה ומה שונה. אבל רגע נעשה פה עצירה, כי באמת יש 6 מאפיינים, לדעת יוסף בן שלמה, פרופסור יוסף בן שלמה, שזכיתי ללמוד אצלו ממש את השיעור הזה, לפני שהוא נפטר, שמה מיוחד בשואה על פני ג'נוסיידים, רציחות עם אחרות. אז דבר ראשון, מי שרוצה את המאפיינים האלה, אני חושב שהם נמצאים באינטרנט, פשוט תרשמו יוסף בן שלמה, פנומנולוגיה של השואה, או 6 עובדות היסטוריות, והדבר הראשון זה באמת יודנריים, זאת אומרת שהוא רצה שדבר ראשון כל העולם יהיה נקי מיהודים, לא רק אזור גיאוגרפי מסוים, כי אזור גיאוגרפי מסוים יכול להיות שגם מדינת ישראל רוצה שעזה תהיה נקייה לגמרי מאויב, או מהעם הפלסטיני או מהערבים, והדבר הזה הוא לא שואה, הוא העברת אוכלוסייה ממקום למקום, הדבר הזה נעשה הרבה מאוד פעמים במהלך ההיסטוריה, אבל הם רצו שהאזור הזה יהיה נקי לחלוטין, לא משתפי פעולה ולא כל הדברים האלה. הדבר השני זה שלדעת יוסף בן שלמה זה שאין מתנגדים, זאת אומרת בוועידת ואנזה הוא הוחלט פה אחד, ההחלטה הייתה מאוד מאוד מהירה נגיד, לפחות בוואנזה, זה היה, אומנם הם לא החליטו על השואה, יותר הם תיאמו איך הם עומדים להוציא זה לפועל, זה הבדל מאוד גדול, האם אנחנו מחליטים לעשות משהו, או איך אנחנו מחליטים לעשות משהו. אבל אנחנו יודעים, אנשים ברחבי ההיסטוריה, במהלך ההיסטוריה, יודעים להתווכח גם על האיך ולא רק על המה. אז בעצם שלא היה מתנגדים, אף אחד לא אמר, רגע, מה אולי עם כוח עבודה, אולי אלה איזשהו טיעון כזה או אחר. דבר שלישי זה שהגרמנים פועלים נגד האינטרס שלהם עצמם, בסוף המלחמה, החל נגיד מ-42 ואילך, הם בוחרים לשלוח, במקום לשלוח רכבות עם דלק ותחמושת לחזית, הם שולחים יהודים למשרפות, וזה בעצם רכבות שחסרות להם, ודלק שחסר להם וכל הדברים, בעצם זה גורם להם להפסיד במלחמה יותר מהר. הדבר הרביעי, הם לא היו משוגעים, הם לא היו איזה אנשים לגמרי חולי רוח, והם גם לא היו אנשים, נקרא לזה דתיים, שאומרים אני עכשיו אעשה משהו אולי מוזר רציונלית, ובעולם הבא אני אקבל את השכר, זאת אומרת, הם היו חילונים במובן הזה, והם רצו בזה בגלל אידיאולוגיה. הדבר החמישי, נעשה פה טבח בסדר גודל היסטורי שאין לו תקדים, והמחנות לא הופצצו. זאת אומרת, תעשיית המוות וההרג לא הופצצה על ידי אף אחד מהגורמים בבעלות הברית או במערב, וגם הדבר הזה שבעצם אף אחד לא פצע פה, אפשר אפילו להגיד, זה בספר של שאול פרידלנדר? בדיוק, בספר של שאול פרידלנדר, הוא כותב שלא הייתה שום אגודה, שום מועדון חברים, שום מקום בכלל גרמניה שגינה, שיצא נגד, לעומת תוכנית T4 לרצח המפגרים והמוגבלים, שבעצם הופסקה בגלל מחאה חברתית, אבל לא היה אפילו ארגון אחד, אתה יודע, מועדון הפועל קריית, לא יודע, ואנזה, שאמרו, אוקיי, הדבר הזה, אנחנו נגד, אנחנו אולי תדחו את הדבר הזה, וזה לא שהם לא ידעו. והדבר השישי זה שהם לא נתנו לאף אחד מהיהודים לבגוד. זאת אומרת, יכולת להיות קאפו, יכולת להיות קאפו אכזר, או ראש יודנראט שמשתף פעולה באופן מלא עם הנאצים, אבל לא, הנאצים לא נתנו, לא לך ולא למשפחתך, איזשהו אופק שאתה יכול לשרוד, הם השאירו תמיד את הדבר הזה בתור לוט בערפל, היו אנשים כאלה ואחרים שכן הצליחו בעקבות שיתוף פעולה עם הנאצים למצוא לעצמם דרך החוצה, אבל זה היה מאוד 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 נדיר, ובדרך כלל שנלחמים עם בעם, נותנים למשתפי פעולה איזשהו תמריץ, איזשהו גזר, וזה לגבי 6 המאפיינים של יוסף בן שלמה, אני חושב שחשוב כל יום שואה, או בתור מורים להיסטוריה ללמוד אותם עם התלמידים, או לקרוא את זה בתור אנשים פרטיים, זה לפי דעתי משהו שחשוב שנזכור.
פרופסור בן שלמה היה אדם רציני מאוד, פעם אחת בלבד פגשתיו וקראתי משלו הרבה, והתיאוריה הזאת היא תיאוריה מבוססת. אני לא מסכים עם כל מילה, הגדרותיי קצת אחרות, אבל לא זו השאלה המרכזית כרגע. אני מגיב לניתוח היפה הזה בשתי אמירות בלבד, כרגע. זנב התיאוריה בלבד. ראשית, שתיקת העולם היא תופעה שימיה בערך כימי האדם. כלומר, נכון שהטבח של היהודים בשואה היה טבח מיוחד בהיקפו וגם מבחינות אחרות שציינת, אבל מעשי טבח המוניים של עמים ועממים ושבטים התרחשו לאורך ההיסטוריה. בימי קדם, ביבשת אחת לא ידעו מה קורה ביבשת השנייה. אבל גם כאשר מדובר בהרג כתוצאה משאריות הקולוניאליזם בתחילת המאה ה-20, של אוכלוסיות ברבבות לפחות, שתיקת העולם הייתה אחד הנתונים החד משמעיים. לא המציאו את זה לכבוד היטלר. שנית, בקרב הגרמנים במהלך הרצח, היו מחתרות מעניינות מאוד של גרמנים נוצרים שפעלו נגד הנאצים. לא רק המפורסמת של 44 של סטאופנברג, שקשר קשר צבאי, שלא ברור בכלל מנושא היהודי עניין אותו, אלא מדובר על קבוצות הומניסטיות בגרמניה שפעלו במחתרת, והצלחתן הייתה קטנה מאוד. אבל אני לא מצפה בדיקטטורה, לא בסוריה היום ולא במקום אחר בעולם, שתקום אגודת הפועל ותגיד אנחנו נגד אושוויץ. הפחד שאוחז באנשים הוא כזה, שרוב האנשים שאומרים בביתם את הדבר הנורא שקורה עכשיו, לא יקומו ברחוב ולא יתאגדו למטרה כזאת. ובמקרים של המחתרות שהזכרתי עכשיו, התוצאה הייתה כשתפסו אותן ששחטו את כולן עד אחת. אני רוצה שזה יהיה אחרת, אבל אני לא נדהם שאנשים פוחדים מדיקטטור רצחני, שכמו לא היה או כמעט לא היה בהיסטוריה. אבל אני מסכים בהחלט עם אמירות אחרות, ורוצה להתקדם מפה כדי לומר מה לפי דעתי שקרה לנו עכשיו, ב7 באוקטובר 2023, דומה מהותית לשואה ומה שונה. דבר ראשון, לפי ששת המאפיינים, אז זה לא שואה. אני מסכים, אבל תן לי לנתח את זה בדרכי. לא, אני אומר, כן. דבר ראשון, אנחנו מסתכלים רגע על החמאס ושואלים, האם הם רוצים שכל העולם יהיו יודנריין? אני לא יודע לפי האסלאם, האם זה, אפשר להגיד כן או לא, אבל ששת המאפיינים האלה גם יחד, לא... אני אתן תשובה, שהיא לא תשובה שלילית ב100%, אבל מיד. קודם כל מכנה משותף אחד. רצח המוני של יהודים בשל היותם יהודים. גם פה וגם פה. אף פעם זה לא בשל היותם יהודים נקודה, כי אתה שואל את הנאצי הבקי באידיאולוגיה שלו, יימח שמו, מדוע רוצחים את היהודים? תשובתו לא תהיה מפני שהם יהודים. תשובתו תהיה מפני שהם תת גזע נחות ומסוכן, שמשתלט על העולם ובדרך מוחק את גרמניה, כמו שלימדו אותו. גם פה התשובה תהיה שהיהודים הם כופרים, שתופסים אדמה מוסלמית קדושה, אדמת וואקף, ולא סתם תופסים ויושבים, אלא הקימו מדינה משלהם על האדמה הזאת, ומחובתנו לסלק את הגורם הנורא הזה, יאמר איש החמאס. אבל בהחלט נקודת הזיהוי לרצח תהיה שמדובר ביהודי, או מי שמשתף פעולה עם יהודים, דרך אגב, כשרצחו ביודעין ערבים ישראלים, ב7 באוקטובר, או בדואים, בוודאי אלה ישראלים שמשתפים פעולה עם הכיבוש, או איך שיקראו לנו בהקשר הזה. לא הייתה מגמה של רצח הבדואים. גם לא הייתה מגמה, ואני מסכים פרופסור בן שלמה, לא הייתה מגמה של רצח כל היהודים בישראל, או כל העם היהודי. מתוך איזו תפיסה? זה לא עושה, זה נחמד. אבל התפיסה היא אחרת. התפיסה אומרת שבעולם בסופו של דבר ישלוט האסלאם, במקרה זה הסוני, הקנאי, בכל הארצות. היהודים, כמו הנוצרים, יהיו זימה, יהיו בני חסות, נתינים סוג ב'. התפיסה מתועדת דורות רבים וגם בדור שלנו וגם במסמכי החמאס. הרצח של יהודים כרגע נעשה כדי לשבור את רוחה של החברה היהודית ושל מדינת ישראל. האונס הוא חלק מזה, שבירת הרוח, ההשפלה הקיצונית, הכאב שאי אפשר להכיל אותו, בדרך לזה שמדינת ישראל תתמוטט. יישארו יהודים, כי אין מגמה לרצוח את כולם, זה כתוב בניירות החמאס שהתפרסמו בעולם מהאמנה מ-87, והם יהיו נתינים סוג ב', ותהיה מדינה אסלאמית, קנאית, קיצונית, אלימה, וזה מה שהאל דורש מאיתנו. צריך להגיד שעצם הרצח הזה הוא ממד רלוונטי,
כשמדברים איתנו ניצולי הטבח, מהמסיבה, מהקיבוצים, לא חשוב מאיפה, או בני משפחותיהם, עם האנשים האלה אני כמובן לא מתווכח. אני כופף את ראשי ומקשיב למה שיאמרו, בין אם זו שואה ביניהם או משהו אחר. ישנם ממדים אסוציאטיביים, ילד מתחבא בארון, אמא אוסרת על ילד להשמיע קול, אוסרת עליו לבכות. האסוציאציות גם אצלי, מן השואה מתעוררות. אבל בניתוח אחר אני אומר, ההתעללות שהייתה פה כחלק מהתוכנית, ולי היה ברור שזה חלק מהתוכנית ולא צירוף מקרים, של סתם אנסים שבמקרה נקלעו לזירה, בטח שלא. התעללות כזו הייתה בשואה בארצות, בכל הארצות, אבל זה לא העיקר. זאת אומרת, בשואה בעיקר לא גרמנים התעללו ברמה של אונס ומעשים אחרים. האוקראינים והפולנים וההונגרים שהצטרפו לגרמנים. על הגרמנים חל איסור לשכב עם יהודיות, מבחינת תורת הגזע וחוקי הגזע, והיו צריכים להתמקד במשימה שלהם שהיא כיליון לעם היהודי. יש כאן בכל זאת איזו זיקה לתוכנית גלובלית, גם הפעם, אבל היא תוכנית אחרת לגמרי. החמאס לקח על עצמו בתוך התנועה האסלאמית הקיצונית העולמית, האחים המוסלמים, התנועה שקמה עוד במצרים לפני 200 שנה, לטהר את פלסטין הקדושה מבעלות של כופרים, ולהחליף אותה בשלטון מוסלמי קיצוני. הנאצים ראו כערך עליון, לא כעיקרון, לא כיסוד, כערך עליון, שלטון צבאי ומדיני של הארים בעולם כולו, לאחר שיכבש העולם כולו מבחינה צבאית. וגרמניה מובילה את הגזע הארי במשימה הזאת. היעד העליון בדרך לערך הוא מחיקת התת גזע היהודי. לא יישאר יהודי אחד. כי היהודים הם יריבים של גרמניה בשליטה העולמית. זאת תורה אחרת. אז מה ההבדל פה? זאת אומרת, גם האסלאם רוצה להשתלט על העולם, כן. אבל לאסלאם יש אמנם תפקיד, לא תפקיד, יש, נקרא לזה, הסכמה שיהודים יישארו בחיים נכון, הנה הבדל, אמרת. כדרג ב', כן. זה ההבדל. זה ההבדל. והחמאס לא לוקח על עצמו לחסל את יהודי ניו זילנד, ולא חושב ולא מדבר על זה, לא כי אין לו מספיק נשק. לא, אבל הוא רוצה לכבוש את ניו זילנד ולהפוך את היהודים. לא, הוא רוצה שהתנועה האסלאמית העולמית, שהוא חלק קטן מאוד מתוכה, יש לו משימה אחרת, היא מתישהו תכבוש את העולם. בין אם זה בנשק, בין אם זה בדרך אחרת, של צמיחת המוסלמים בתוך קהילות מערביות, והשתלטות עליהן בצורה שונה. אבל החמאס פחות מתעסק בזה. הוא מסכים עם זה, הוא רואה את עצמו כחלק מזה, אבל יש לו משימה קדושה מקומית. עכשיו, מה בכל זאת ההבדלים העקרוניים? ומה אפשר ללמוד מהם? הבדל עקרוני אחד הוא ההיקף. לכאורה ההיקף הוא עניין טכני, אריתמטי, אבל זה לא כך. כשמדובר בבני אדם, בעינינו, כל אדם הוא עולם מלא. אם רצחו 1,000 או מיליון זו שאלה מהותית, בעיקר לאור השאלה מה הייתה המגמה מראש. המגמה מראש פה הייתה לרצוח יהודים מתוך נקמה, כי מגיע להם, כי תפסו לנו את האדמה הקדושה, כי חיללו אותה, כי לחצו על עמנו ודרסו אותו עשרות שנים, כי גירשו את הפליטים, מה שאתה רוצה, ועכשיו באה שעת הנקמה, אבל הנקמה הזאת היא שלב בדרך לתוכנית מסוימת שאותה כבר הגדרנו. השואה הייתה אירוע, זה בהמשך דברי הפרופסור. השואה הייתה אירוע, יחיד במינו, גם בזה, שנעשה רצח עם, ג'נוסייד, במובן המשפטי, שזה מונח שנקבע סופית אחרי השואה, בידי האומות, בדרך לזה, שירצחו אותם יהודים קודם כל, שהנאצים ועוזריהם שולטים בהם. בכמה ארצות נעשה הרצח? 24. בכמה יבשות 2. שיעור מתוך העם היהודי יותר משליש. זה לא עניין טכני, שהחמאס הכין אותה תוכנית לרצוח את כל יהודי צרפת, ולא נסתייע בידו. אלא שזו לא השקפתו, היא לא השקפה נחמדה, היא השקפה זוועתית, צריך לחסל את החמאס. אבל לא כל האסונות זהים זה לזה, וההיקף פה הוא עניין מהותי. שנית, חוסר המגן בשעות הראשונות, בין 7 ל-10 ל-15 ביישובים שונים שלנו, כשאנשים הרגישו כאילו אין צהל ואין מדינה, שהמחבלים נכנסים ועושים כבש שלהם, והם כבשו את היישוב, וצהל לא מתעורר, ולא מגיע ולא מבין בעצמו מה קורה. זה מזכיר לנו מצבים אחרים של חוסר מגן, בהבדל קטן. שכשאימי חוותה את השואה על בשרה, היא לא חיכתה 15 שעות לבוא צהל. כי לא היה צהל, כי לא הייתה מדינה. זה עניין מהותי. בעיניי, כציוני, עניין מהותי.
זאת אומרת, חוסר המגן הפיזי, הצבאי, המדיני של העם היהודי היה בשואה מוחלט, כי לא הייתה תשתית מדינית צבאית. פה מדובר באיחור נורא, אבל אחרי האיחור הנורא, צה"ל קם על רגליו. ואילו צה"ל היה הצבא השני בעוצמתו, נניח באזור שלנו, לא היינו מזמן. הוא בכל זאת נשאר בבחורתו הפיזית והצבאית, והוא פועל ברצועת עזה, וטוב שפועל בנסיבות האלה. חבל שנשפך דם, טוב שצה"ל פועל. ולכן חוסר המגן היה בגדר חוויה נוראה עם תוצאות קשות בשעות הראשונות, ולא מצב קיומי של העם היהודי בעולם. הנקודה השלישית. מתוך איזו תרבות צמח הרצח? התשובה הגרמנית היא, מתוך תרבות שנחשבה לנזר המערב. פילוסופיה, מוזיקה, נימוסים חיצוניים. מדובר על תרבות שהריצו אותה במקומות אחרים, מבחינת ההישגים שלה לאורך מאות שנים. ראשוני המעריצים היו, בהכללה, יהודי גרמניה, שראו את עצמם כחלק מהתרבות היהודית, אבל גם כחלק מהתרבות הגרמנית, כתורמים לתרומה ששום קהילה אחרת לא תרמה לה. והם היו גאים בזה, היקים העיקרים שלנו. והנה אנחנו מגלים שאין שום סתירה בין מוזיקה, פילוסופיה שממריאה למחוזות על, וכל מיני חידושים אחרים גם בתחום המדע, במובן של תרבות המערב, לבין רצח המוני. חשבנו שהאדם עם עניבה, שהוא לא חולה נפש, כפי שאמר הפרופסור קודם, מפיך, אדם שהוא לא חולה נפש ועונב עניבה ושורק אריות, לא יכול להיות רוצח המונים. רק אם הוא חולה נפש זה ייתכן. הוא מסתבר שמנגלה שרק אריות תוך כדי העבודה שלו באושוויץ, כשהוא עורך את הסלקציה באגודל ימינה שמאלה, ושמאלה ל-80% בממוצע, פירושו דבר היה מוות מיידי. אין שום סתירה בין השניים מסתבר. לעומת זאת, חסידי אומות עולם רבים לא ידעו לקרוא ולכתוב. אבל משהו מוסרי בליבם כתוצאה מפעולת ההורים שלהם, המורים שלהם, הכמרים שלהם, מישהו שלהם, אולי שהם גם לא זכרו את הגננת, משהו גרם להם לקבל את ההחלטה להכניס הביתה את היהודים הסובלים. אין שום קשר, ככה אנחנו לומדים מהשואה לפי דעתי, שום קשר ברור בין השכלה למוסר. השכלה היא כלי, מוסר הוא מטרה. ואפשר למען המטרות השונות והמנוגדות להשתמש באותם אמצעים מפותחים. תאגזים הוא המצאה יוצאת מכלל. בעזרת אותו ידע אפשר לבנות מתקן לפני 100 שנה לריפוי שחפת. אותו ידע הנדסי. רק שזה גויס לטובת המטרה הזוועתית שלא יהיה יהודי חי אחד בסופו של דבר. התרבות בעזה קצת שונה מנזר תרבות המערב, כפי שדיברתי על גרמניה. ונוסף לזה, גרמניה 15 שנה, בין שנת 18 ל-33, חייתה במשטר דמוקרטי, אומנם חלש, ומפורק, ומסוכסך, אבל משטר דמוקרטי, חופש ביטוי מלא, בחירות אמיתיות, מפלגות חופשיות, דמוקרטיה לכל דבר. מסתבר שתרבות מערבית במובנים שציינו, לא במובן המוסרי, תרבות מערבית בשאר המובנים, יחד עם משטר דמוקרטי, אינם מבטיחים שבמקום הזה מחר בבוקר לא תצמח דיקטטורה ולא יתחולל רצח עם. את זה אפשר ללמוד רק מהשואה. ואני הייתי רוצה שנלמד לקחים לגבי האסונות שיכולים להתרגש עלינו בעתיד, גם מפה וגם מפה. אז כמה התייחסויות. דבר ראשון, לגבי באמת זה שדמוקרטיה יכולה להפוך להיות דיקטטורה. דיקטטורה, כן. אז את הדברים האלה כבר אריסטו וכבר אפלטון לימדו אותנו לא לימדו אותנו. שנייה, בוא נשלים את הטיעון. כן. דמוקרטיה, בהרבה מהפעמים, הופכת להיות אנדרלמוסיה, מין אנרכיה שכזאת, שיש בעצם רבים ששולטים, אבל יש צורך בשבירת הסדרים לפעמים, יש צורך בפעולת עקיפה כנגד משבר גדול, ואז אנחנו מעבירים את הכוח לדיקטטור, כמו שנעשה ברומא, והעברה לדיקטטור הרבה פעמים לא חזרה להיות דמוקרטיה, ולכן אמרו הפילוסופים הגדולים, מאז ימי אפלטון ועד ימי הביניים ואפילו אחר כך, שיש נטייה לדמוקרטיה להפוך להיות דיקטטורה, לדיקטטורה יש נטייה להפוך להיות אריסטוקרטיה, לאריסטוקרטיה יש נטייה להפוך להיות דמוקרטיה שוב, וככה זה מתגלגל, לא בהליך נקרא לזה שהוא הכרחי, שיהיה איזה מעגליות כזאת, אבל זאת הנטייה.
שמרוב שאנחנו נותנים את הכוח לכולם, אז בסופו של דבר אין יכולת תקיפה או יכולת אסרטיבית לפעול כנגד משברים. אז זה לגבי, נקרא לזה, הוגים של פעם, ובגרמניה באופן כללי אפשר להגיד שאומנם הייתה דמוקרטיה, אני לא אגיד דמוקרטיה פורמלית ולא היה מהותית, אבל הייתה דמוקרטיה שנכפתה על העם הזה, בהסכמי ורסאי, על ידי המערב, על ידי בעצם הכוח של המנצח במלחמת העולם הראשונה, אבל העם הגרמני לא בדיוק רצה את הדמוקרטיה הזאת באופן מלא, היו עדיין גם ימין וגם משמאל, כאלה שרצו או דיקטטורה של הפרולטריון, או דיקטטורה של היטלר, והיה להם כוח אלקטורלי מאוד מאוד חזק, זאת אומרת דמוקרטיה לא יכולה להיחפות על עם מבחוץ, היא צריכה לעבור בתהליכים של הרבה מאוד שנים, ודבר נוסף לגבי באמת תרבות המערב, שהיא לכאורה נאורה והכל טוב, אחד האנשים שהיינו אמורים להיות מאוד מופתעים לגביו, ולמה הוא הוצא להורג במשפטי נירנברג, זה יוליוס שטרייכר. ויוליוס שטרייכר בא ואמר, טיעון מאוד מעניין שהביא למותו, לפי דעתי הוא לא היה מוצא להורג אם הוא לא היה אומר את הטיעון הזה, והטיעון הזה היה הטיעון הבא. הוא אומר, מה אתם רוצים ממני? כל השופטים, כולכם קראתם את שייקספיר, כולכם גדלתם על אפלטון, כולכם מכירים את תרבות המערב טוב ויפה, אבל שייקספיר כתב את הסוחר מוונציה. מה ההבדל בין האנטישמיות הרעילה שלנו לבין הסוחר מוונציה? זאת אומרת, תרבות המערב מוליכה לאיזשהו מקום, או מחנכת לאיזושהי שנאת יהודים רעילה. יש את האלמנט הזה, אפשר להגיד הוא בווליום יותר גבוה, פחות גבוה, אבל הוא קיים. ויוליוס שטרייכר אמר, אני בסך הכל תרגמתי את שייקספיר לשפה יותר עממית. ואני לא רצחתי אף יהודי, אני בסך הכל הייתי עורך של עיתון. על מה בדיוק אתם רוצים להוציא אותי להורג? אין שום סיבה להוציא עורך עיתונים להורג. ובאמת הוא הוצא להורג, למרות שהרבה מאוד גנרלים, גם ב-SS וגם בצבא, שהיו שותפים באופן כזה או אחר ברצח עצמו, מצאו את עצמם כמה שנים בכלא, ואחר כך השתחררו, או אנשים אחרים במנגנון הנאצי, והוא כן הוצא להורג, אולי בגלל שהוא אמר, האשמה היא לא עליי, או על גרמניה, האשמה היא כל תרבות המערב, שיש בה את האלמנט הזה של האנטישמיות. טוב, כמובן לא ננתח עכשיו את המשפט של שטרייכר, למרות שאפשר לעשות את זה הפיתוי גדול, אבל לא נעשה את זה כרגע. שטרייכר הוצא להורג על כל פנים, בגלל הפעולה שלו שנקראת בשפה פורמלית, הסתה לרצח. זה תפקיד שהוא חתר לקראתו, איש לא הכריח אותו למלא תפקיד כזה, של עורך דר שטיבר. והסתה לרצח היא אחת העבירות שלגביהן נחתמה אמנה בלונדון לפני המשפטים האלה, בקשר למה שיכול להביא להעמדה לדין, אם הרמה היא רמה ארצית ועולמית, לא מסית לרצח באחת העיירות. והנימוק בעיניי לא נימוק חזק. האם המערב כתוצאה מתרבותו המוכרת לנו יצר את האנטישמיות? זו אמירה היסטורית לא נכונה. הוא מכיל את האנטישמיות. חלק מהתרבות באותן אומות מערביות זו תרבות אנטישמית, בוודאי. לא מפני שזה מערב. החיבור של הקשר הסיבתי בעייתי. אני חושב שמה שאמרתי קודם, שההשכלה המערבית או הקדמה הטכנולוגית המדעית במערב לא מונעות שנאה ואנטישמיות וגזענות ורצח. עכשיו צריך להגיד בכל זאת, לגבי גרמניה עצמה, התהליך קצת אחר. כשמדובר על דמוקרטיה מול דיקטטורה, דמוקרטיה בימי קדם הייתה יצור אחר לגמרי, מכפי שאנחנו מכירים את המשטר הזה. מה ההבדל בין שתי התקופות? 3,000 שנה אחורה ו200 השנים האחרונות, זכויות האדם. זה הממד המרכזי. בשביל זה יש דמוקרטיה. דמוקרטיה לא קיימת כדי לערוך הצבעה ולראות אריתמטית מי קיבל יותר קולות. אני בעד המנגנון הזה, אבל המנגנון מגויס לטובת מטרה. והמטרה הפנים דמוקרטית היא שירות של רעיון על דמוקרטי. ההומניזם, זאת אומרת, הערכים האנושיים, שנולדו בעיקר בקרב העם היהודי בדורות קדומים, וגם יש להם אחיזה בקרב אומות אחרות, והמשטר הדמוקרטי נועד לזה, כדי שלכל אדם תהיה זכות לחיות, זכות לכבוד וכיוצא בזה. באתונה העתיקה, 90% מהתושבים היו עבדים, ולא נחשבו בדיוק כבני אדם, בטח לא בעלי זכויות. זה משטר אחר, שבו אתה שומע דעות של האנשים החשובים, מהעשירונים העליונים, הבעלים של העבדים, והם מצביעים והרוב קובע. זה יסוד קטן בתוך הדמוקרטיה, זה כמו להגדיר אדם באמצעות המילה אוזן. מאוד קשה לראות אדם בלי אוזן, אבל זה לא הגדרה של אדם. והלב של הדמוקרטיה הוא זכויות האדם.
עכשיו נגיד משהו על המשטר הדמוקרטי בגרמניה מול המציאות שלנו. מול המציאות בעזה. בעזה, כן, שאנחנו מתמודדים איתה כרגע. מובן מאליו שמשטר דמוקרטי לא רצוי בעיני מובילי עזה, לא קיים בעזה, אין שום מקום להשוות התמוטטות של דמוקרטיה מתקופה כלשהי מול האירועים במשטר העזתי, גם מבחינה השכלתית. העניין הזה לא ידוע לרוב הציבור, לא יבינו על מה אתה מדבר, שתיכנס איתם לרפורמה המשפטית. לא זה מה שמעסיק אותם, מה שמעסיק אותם הוא שני נושאים, האחד הם רוצים לחם, והשני הם רוצים למחוק אותנו. מי זה הם? יש רבים כאלה. כל האנשים זהים, אין תופעה כזו בעולם. שמיליוני אנשים זהים זה לזה, מחזיקים באותן דעות תמיד, לא יכול להיות. ואני רוצה לדלג לשנת 45, אחרי מלחמת העולם השנייה והשואה. ארצות הברית לא בדיוק כפתה את הדמוקרטיה על גרמניה, זה תהליכים פנימיים הרבה יותר מורכבים, בשנת 18. אני דיברתי 18. לא, אז אני רואה את זה אחרת, לגבי התפתחות בגרמניה שחלה עוד בסוף המאה ה-19, של הקמת מפלגות שונות, של חופש פוליטי הולך ומתרחב, הוא הגיע לשיאו כתוצאה מהמשבר של מלחמת העולם הראשונה, אבל לא נחזור לשם כרגע. אני מדבר על מצבנו. בשנת 45 קיבלנו חומר למחשבה, שגם זו לא אמת מוחלטת, אין בתחומים ההומניים אמת מוחלטת, או בתחומים הערכיים, או היסטוריים. יש תפיסות, פרשנויות שונות. ואריתמטיקה זה יותר חד משמעי. ארצות הברית התלבטה באותה תקופה, שנת 45, בין חזרה על המדיניות שלה משנת 18, שהייתה בעיקר מדיניות יחד עם צרפת, של האנשת גרמניה, כדי שתלמד לקח ולא תעשה יותר מה שעשתה. יוזמה מרכזית בפרוץ מלחמת העולם הראשונה. דיברנו על זה בפרק עם זיו מאור, זה הנרי מורגנטאו. כן, כן. וזה מוביל לתוכנית מרשל, שהייתה תוצאה נועזת של החלטה הפוכה של ארצות הברית. לא להעניש. לא להעניש, להפך, לשקם, על חשבונה. מרשל היה דמות מעניינת, הוא היה רמטכ"ל צבא ארצות הברית, ראש המטות המשולבים, אחר כך שר ההגנה, נחשב לאיש צבא, מנהיג צבאי תקיף, הוא הוביל מהלכים צבאיים נוקשים מאוד במהלך המלחמה, ועליו הטיל טרומן, מתוך אמונתו השלמה של מרשל, את התוכנית לשיקום גרמניה. הוא ממונה כמובן היה גם על אותם קציני צבא שמשלו באזור האמריקני בגרמניה, שהייתה מערבית אחר כך. אבל השיקום הזה פירושו כסף, פירושו אוכל לכל, תעסוקה לכל, כלכלה מתפתחת, בינוי פיזי, שינוי מערכת החינוך ותוכניות הלימודים, ודחיפה להקמת מוסדות דמוקרטיים. התוכנית הזו יכולה הייתה להיכשל כמו כל דבר שאדם עושה, אבל אם אנחנו רואים את גרמניה של היום, שהיא גם תוצאה של תוכנית מרשל, כעבור כמה דורות, אני חושב שזו הייתה תוכנית עצומה וגדולה, שיש בה חומר למחשבה באזורים שונים של העולם. לגבי שיקום מסוגים שונים, כולל השאלה, הרי אלה ילדים בגרמניה שחונכו לרצח. יש גרועים מהנאצים? רצח עם יותר גדול מהשואה ויותר נורא מהשואה. מה לנו נורא יותר מהשואה? וחינכו את הילדים לתמוך בזה ולעשות את זה. והנה הילדים האלה שהיום בני 90, ואני לא מתחבק עם אף אחד מהם, אני לא יודע מה נשאר בנפשם מתוך החינוך שקיבלו, אבל הראיה שתהליכים מסביב, כולל שינוי בתחום החינוכי, יכולים להביא את המדינה למקום אחר. אם גרמניה לא תהיה נאצית בעוד 20 שנה, אין לי מושג. גרמניה או מדינה אחרת. והמורשת העתיקה שמזינה תהליכים אקטואליים נשארת בתוקף. אז אין לי פה אהבה כלפי אף גורם, חוץ מזה שאני מצדיע לטרומן ולמרשל על הפעולה הזאת. עכשיו, אולי אם אתה מסכים, נתקדם לשאלה הערכית שלנו כיום. כן, כי באמת אתה העלית בשתי דקות האחרונות את השאלה של האם עלינו להתייחס לאנשים שלא נושאים כרגע נשק, שלא לובשים כרגע מדים, שלא רשומים כרגע כחברים בחמאס, כאויב או כצד כלשהו שלא אמור להיפגע, או שאנחנו לא היינו רוצים לפגוע בו, אלא בדרך אגבית, כי זו מלחמה. עכשיו, לפני זה אני רק אגיד באופן כללי, למה אנשים הרבה פעמים אומרים, האם כל חמאס הם טרוריסטים, האם כל חמאס, האם כל עזה תומכים בחמאס? כן. אני חושב שבכלל הנטייה הזאת לדבר על קולקטיב, ולא על בן אדם כזה או בן אדם אחר, היא כי אנחנו לא באולם המשפט. באולם המשפט יש לך את החשוד,
את הנאשם, הוא יושב על הכיסא, ברור לך מאוד מי זה, ואז אין את השאלה, האם כל המשפחה שלך הם רוצחים, אבל כשאתה נמצא במלחמה, ואותו אחד שהפללת, אותו אחד שיש לך מידע מודיעיני בסבירות כזאת או אחרת, נמצא באיזשהו בניין שיש בו עוד מבני המשפחה שלו, יש לו שכנים, יש לו אנשים שהם לאו דווקא אנשים שהופללו על ידי מודיעין. יש את השאלה הערכית, האם אני עכשיו פוגע בו בוודאות די גבוהה, אבל על הדרך אני הורג עוד 40 אנשים שלא הופללו על ידי המודיעין שלי. או שצעד כזה הוא צעד לא הומניסטי, הוא צעד שאני לא מעוניין לעשות אותו, ואז גם יש עוד שאלות, כמו האם בשכונה הזאת הצביעו הרבה לחמאס. נגיד שיהיה לך 99% של הצבעה לחמאס בבחירות החופשיות במרכאות כפולות ב-2006. או אם אתה תגלה שב-90% מהבניינים מסביב מצאת נשק בכל חדר. זה לא ילמד אותך מידע כלשהו לגבי האם האנשים האלה שהם לא מעורבים במרכאות כפולות, הם באמת לא מעורבים, אולי הם תומכים, אולי כמו שאני תרמתי כספים לחיילינו שנמצאים בחזית, אז הנה אני גם תומך בצהל, אבל אני לכאורה אזרח תמים, אני לא חייל כרגע, אני לובש בגדים אזרחיים, מה לי ולרצח בעזה? כלום. אני רק תרמתי, אני רק מימנתי זה על האש, או שלחתי גרביים חמות. אולי גם אותה אישה, שהיא לכאורה לא מעורבת, היא תפרה גרביים חמות לחמאס. האם זה לא מהווה סיוע לוגיסטי לחמאס? האם היא לא בת מוות בגלל זה? המשבר הערכי שאנחנו נתונים בו, שכולל בעיקר את השאלה שהעלית עכשיו, מתחיל לפי דעתי מדיונים אחרים. ואני מדבר על דיונים ששמעתי באוזניי כמה וכמה פעמים. ההתרשמות שלי היא שהסוגיה הלאומית הראשונה שגם היא במשבר מסוים, איננה משקפת את העניין המרכזי שמטריד את הציבור. המרכזי הוא מה שאתה אמרת עכשיו. הכותרת לחלק הזה בשיחה היא בוודאי השאלה אם הומניזם רלוונטי או לא רלוונטי. ביחס לעזתים או בכלל כתורת חיים. אבל אני רוצה להתחיל צד אחד קודם. אני שומע גם אנשים שאומרים, אם כל העולם אנטישמי, מה בצע לי בזהותי היהודית? אני מזוכיסט, אני רוצה לסמן את עצמי כאדם ששנוא על כל העולם. אז אני את הילדים שלי לא רוצה לחנך לזהות יהודית בכלל. יהיו אזרחי העולם או יהיו אזרחי משהו אחר, או לא רק אזרחים, אלא בני עם או אומה או חברה גלובלית. אבל הזהות היהודית מיותרת. ותשובתי הפשוטה לזה היא, שהזהות היהודית היא לא כלי שנובע מתוך הפופולריות שלו ברחבי העולם, היא בכלל לא כלי, אלא היא מטרה. אני מאמין בחובתי להנחיל את המורשת היהודית לילדיי, לתלמידיי, כדי שהעם היהודי יתקיים פיזית ותרבותית גם בעוד 1000 שנה. אני מאמין בזה, אמונה היא רגש. זאת אומרת, אני לא יכול לנמק את זה כך שזה משרת מטרה אחרת. לא משרת מטרה אחרת. זה כשלעצמו. בין אם אוהבים אותי יותר או אוהבים אותי פחות. זה פשוט לא רלוונטי לבחירה בזהות היהודית. אני גם לא מכיר זהויות לאומיות אחרות, שנבחרו בעולם מפני שגילו שבארצות אחרות אוהבים יותר או פחות. אבל נניח שנמצא דבר כזה, מבחינתי לא. ואני מכיר גם עמדה שאומרת, אני רוצה בזהות היהודית על אפם ועל חמתם. אם שונאים אותנו כל כך הרבה, דווקא עכשיו נהיה יהודים יותר ונתקרב למקורות. לא זו הסיבה לזה שאני רוצה להיות יהודי. נגיד שאין לי שום מידע על היחס ליהודים בפורטוגל. אני רוצה פה, או בכל מקום שהיהודים חיים בו, לשמור על המורשת והזהות שלנו. גם בהקשר הציוני. קראנו מאמר מסוים של היסטוריון, וגם מבטויות אחרות, שאומרים הציונות נכשלה. איפה הייתה המדינה ב7 באוקטובר, אם יש כל כך ציונות שמגנה על העם היהודי? תשובתי הראשונה היא שהמטרה הראשית של הציונות כערך היא לא להגן על העם היהודי. גם אם יראו לי שמספר הקורבנות בעוד 100 שנה בקרב היהודים בישראל ובארץ אחרת יהיה אותו הדבר, אני רוצה בציונות מפני שאני מאמין בחובתי לשרת את הרעיון של ריבונות העם היהודי בארץ ישראל. גם אם אין אויבים או יש אויבים, לא רלוונטי. זו השלב השני של היישום. מבחינה מהותית, דגל שלנו, אנחנו בירתנו ירושלים, ואנחנו רוב באותה יחידה מדינית שנמצאת בארץ ישראל, זו מטרה שאני רוצה לשרת, ולא אמצעי להשגת מטרות אחרות. הציונות לא נכשלה, יש לא ציונים שלא רצו את הציונות מלכתחילה, אבל בשביל הציונים היא לא נכשלה, מה שנכשל זה הביצוע, הרשויות לא תפקדו, זה היום ונורא.
אבל זה לא אומר שאם כך לא נכון להניף דגל כחול לבן בארץ ישראל. במישור ההומניסטי השלישי, מתוך ערכי מדינת ישראל כמו שאני מבין אותם, מגילת העצמאות, שציינת, המישור ההומניסטי. אנחנו מכירים בזה שהדילמה המוסרית שעומדת בפנינו, וגם בפני החייל הבודד וקל וחומר הרמטכ"ל והממשלה, היא דילמה קשה מאוד. אין פתרונות קלים ואין פתרונות מוחלטים. זאת אומרת, אם מדובר על טבח כהמלצה, אנחנו יודעים שהאיבה כלפינו, כפי שהזכרנו לפני רגע, לא נגמרת בעזה. ואפילו האיבה הספציפית על יסוד הסכסוך היהודי-ערבי, או היהודי-מוסלמי, או הישראלי-פלסטיני, כאן, אצלנו, האיבה לא נגמרת בעזה. מה עם אוכלוסיית יהודה ושומרון שהיא גדולה יותר, והיא שקטה יותר כי אנחנו דואגים שתהיה שקטה? וגם זה אולי פתרון לטווח קצר. אין בתוכה אותן רוחות, זה אותן משפחות. אני מכיר ערבים ישראלים, שאני אפילו מוכן לערוב לאזרחותם השקטה והטובה לאורך עשרות שנים של היכרות, ולא חשודים מבחינת אף אחד, שבני משפחה שלהם, יקרים להם, מתו בעזה במלחמה. כולל תינוקות. מי הרג אותם? החיילים שלנו, התלמידים שלי. מה זאת אומרת? האם הייתי עושה כמו התלמידים שלי? אני חושב שכן. אבל אני מבין את ההשלכות האנושיות. מה אני הייתי עושה לו הייתי ערבי ישראלי, שבן דודי האהוב בעזה נהרג במלחמה, על לא עוול בכפו לפי הבנתי, אז ודאי שהייתי מצטער והיה כואב לי מאוד הדבר הזה. אני מכיר גם בזה שיש בני אדם מסביבי, ולא רק אני. אתה יודע, אהוד ברק אמר שאם הוא היה בנעליים של אותו פלסטיני מיהודה ושומרון, או ערבי ישראלי, הוא היה מצטרף לחמאס. נכון, נכון. מצטרף לא חמאס. לפתח. לפתח זה היה בזמנו. נכון. וגם דיין אמר משפט דומה. נכון. אני לא מדבר על זה. זה רלטיביזם. זאת אומרת, מה אני הייתי עושה בנעליים של ההוא? לא, זו שאלה אנושית חשובה, שאתה רואה את העולם, ואתה רואה תכנים אנושיים שונים בחיי בני אדם, ואתה מנסה להבין אותם. זה הכל. מזה, אגב, גם נגזרות תוצאות מעשיות. אתה מנסה להבין את הרוח. אנחנו לא הבנו עם מי יש לנו עסק, במובן של החמאס. חלקנו. כן, כן. אני לא התפקחתי משום דבר, דרך אגב, באופן אישי. משום דבר. הזדעזעתי, אבל לא התפקחתי. לא חשבתי אף פעם שאוהבים אותנו, או שהחמאס ויתר על הטרור, או שלא רוצה לרצוח אותנו, בטח שרוצה לרצוח. כל השאלה איך ומתי, ולא האם. ואני מחפש הסדר מדיני באופי שאני תומך בו, לא בגלל זה שהיה 7 באוקטובר, וגם ב6 באוקטובר חיפשתי בערך אותו הדבר. שבתוכו יש, לצערי הרב, אוכלוסייה ששונאת אותנו, שנאת מוות. הסדר מדיני הוא לא מתנה שאני רוצה לתת על השנאה ששונאים אותנו, או כי אני חושב שאין פה שנאה. אני מחפש תוכנית למדינת ישראל. עכשיו חזרה לעניין המהותי שלנו. אנחנו משתדלים בעזה, כפי שעשינו גם בהקשרים אחרים, אם כי יש הבדל בין מבצע א' למלחמה ב', אבל באופן עקרוני, לנחול ניצחון טקטי קודם כל, עוד לפני האסטרטגיה, בכל עימות בין צה"ל לבין גורם אחר, להרוג אנשים שעוסקים בטרור, או כי ידוע לנו מראש שהם עוסקים בטרור, או כי רואים אדם עם רובה, ויורים לו בראש. ולו אני הייתי עכשיו מגויס, הייתי חייל קרבי, מפקד מוצב, הייתי מגויס עכשיו, אני לא בגיל של גיוס, אבל נניח שהייתי מגויס, הייתי עושה אותו הדבר. בדיוק כמו כל חייל או כל מ"פ בכל מקום, אני יודע, באופן כללי. בתור מפקד, הייתי נותן אותן פקודות, פחות או יותר. ואני אוהב את החיילים אהבת נפש, והם שומרים עלינו, והתוצאה של לחימה בנסיבות האלה היא, שכדי שלא יקרה שוב 7 באוקטובר, או משהו אחר מהסוג הזה, אנחנו מנסים לחסל את אנשי החמאס, ועושים עבודה מקצועית. הם, מתוך הבנה של הדילמות שלנו, לצערנו הרב, נמצאים בתוך אוכלוסייה אזרחית, מתוך בחירה טקטית, ותיקה או אסטרטגית שלהם. ואנחנו נאלצים להרוג אנשים חפים מפשע, או שאולי הם חפים מפשע, בעלי צרכים מיוחדים, זקנים בני 100, תינוקות, נשים הרות, אנחנו עושים את זה. כי זו הדרך היחידה לחסל את אנשי החמאס, ולהגן על הילדים שלנו. אז מה מחלוקת בינך לבין יוסיאן? אני תומך בזה שאנחנו נשתדל לא להרוג אנשים שלא עוסקים בטרור. נשתדל. ואני יודע שרמת ההצלחה תהיה של 80%. אנחנו הורגים יותר אזרחים כאלה מאשר אנשי חמאס כרגע. כי אחרת לא נגיע לאנשי החמאס. קודם כל, אני מחפש בסוף הסדר מדיני, גם הוא מחפש, אני שמעתי אותו. אולי בצורה אחרת.
ההסדר המדיני בהחלט קשור לשאלה עד כמה אנחנו נהיה חזקים, והעולם סביבנו ידע שאנחנו חזקים, אבל זה לא מרכיב יחיד. למה אינני רוצה שאנחנו, כדי להראות מי בעל הבית, נקבל החלטה לגבי טבח המוני בעזה? יש לזה שתי תשובות. דרך אגב, הוא לא רוצה טבח המוני עכשיו. הוא רצה בהתחלה. הוא אמר, לו הרגנו 50,000 בלילה הראשון. נניח, אפילו לא בלילה הראשון. נניח, היינו מבינים פחות או יותר מה קורה, נגיד ב-12 בצהריים, והיינו אומרים, אוקיי, להפציץ את שיפה. עכשיו. כן. נגיד, אנחנו אולי יודעים שהם שם, המפקדים הבכירים, להפיל 100 טון על שיפה, להרוס את המקום הזה עד היסוד. יש הבדל בין נזק אגבי, כפי שהמונח הלא מוצלח הזה מגיע מארצות הברית אלינו, collateral damage, כן? נזה זה נקרא בצה"ל מדי פעם, בראשי תיבות, בין נזק אגבי שאתה אומר, אני מחפש את המחבל הזה, אבל לידו יש 3 תינוקות, ואם לא יפגע בו עכשיו, הוא יפגע בנו, ולכן אני יורה. לבין מצב שבו מראש אני אומר, ישנם אזרחים, חולים, זקנים, לא מעניין אותי. אני הורס את המקום כדי להתקדם מבחינה ביטחונית. ההבדל הוא עקרוני מאוד מאוד מאוד, ואני רוצה לדבר על האפשרות הזו שהעלית עכשיו, לא שיפה, זה שמו של בית החולים. אתה יודע, שיפה זה אפילו מתון לעומת מה שיוסיאן אמר. יוסיאן אמר 100,000 בלילה הראשון או ביום הראשון, בלי קשר למטרה צבאית. אז בואו נדבר על זה. אני רוצה לתת לזה שתי תשובות. התשובה האחת, ביטחון לאומי, התשובה השנייה, ערכים. ביטחון לאומי הוא מקצוע שקצת הייתי קרוב אליו בעיסוקים שונים שלי. אני מסוגל לומר מהו ביטחון לאומי בעיני מומחי הביטחון בעולם שאנחנו חיים איתם, וגם בעינינו. מה שלומדים למשל במכללה לביטחון לאומי של צה"ל. או תורת הביטחון במטה לביטחון לאומי של מדינת ישראל. שזה אותו דבר. אני רוצה להזכיר 3 יסודות. 2 פנימיים ו1 חיצוני. זה לא כל התמונה. תמונה היא בערך 10 יסודות. יסוד אחד, משמעת צבאית. בצה"ל משרתים גם אנשים צעירים, רבים, בתפקידי פיקוד או כזוטרים, שקיבלו בבית ובית הספר חינוך אחר מאשר טבח של אזרחים. כולל התלמידים שלי, העיקרים. הם חונכו לזה שבן מוות הוא מי שמניף רובה. או שמי שאתה יודע שהסיכול הממוקד יפגע בו, אחרת הוא יפגע בנו מחר. אלה שתי האפשרויות. שמראש אתה אומר אני הולך להרוג מישהו. לא חונכו לזה שרגש הנקמה שמפעם בכל בני האדם, יהיה המנחה המוסרי החדש. שלא אכפת לי אם אני הורג אדם שהוא אויב שלי בפועל, או אויב שלי בלב, או לא זה ולא זה. אם הוא בצד השני הוא בן מוות. אתה יודע מה, אני יכול להכניס למסגרת חשיבה הזאת שדיברת עליה עכשיו, את ההרג של 100,000 אזרחים. בהחלט. מה? כי הרי, בוא נסכם את תורת הביטחון ב3 מילים. לא, תן לי לגמור. שנייה. התוצאה של פקודה מלמעלה, שתהיה נא לחסל שכונה X, ואומר הממם, אני רואה לפניי גן ילדים, ואומרים לו נא לחסל את הכל. ואל תשאל שאלות, או כן תשאל שאלות, לא חשוב. אני מכיר מממים ומח"טים שיגידו לא. התשובה היא לא. כשאני אראה מחבל, אני אוריד לו את הראש. כשאתה אומר לי לראות בגן ילדים, בכוונה, יש מחבלים בפנים, אני לא רואה אותם. הסרבנות שתיווצר כתוצאה מפקודה כזאת, ביחס לאנשים שקיבלו חינוך אחר, יכולה לפרק את הצבא בזמן מלחמה. אין משמעת צבאית, שהמגד אומר לא למח"ט, או החייל אומר לא למ"פ. עד כאן שיקול אחד של ביטחון לאומי. שיקול שנקרא לו תועלתני, כי בעצם לגמרי תועלתני. זה לא כדאי, כי זה יפרק את צה"ל. נכון, וצה"ל לא יוכל למלא את משימתו, שזה הגנה על המדינה ועל תושביה. בוא נעשה שנייה אחת, תהיו נגד, כי אני יכול בתור המח"ט, בתור האוגדונר, לבוא ולהגיד לו תקשיב. אם אנחנו עכשיו לא ניצור צריבה תודעתית, או הרתעה במידה כזאת, שכל עמי האזור יסתכלו עלינו ויגידו, אוקיי, לא כדאי להתעסק איתם. אז אנחנו מסכנים בביטחון ילדינו. ואתה רוצה להגיד לי שחיילים ומפקדים בצה"ל, בעלי רוח אישית דומה לזו שאתה רואה אצל כל מיני משוחררי צה"ל, בכירים כאלה ואחרים, שקיבלו חינוך שאומר רק כשאתה עומד מול הסכנה אתה יורה בראש, ולא מצב אחר,
כתוצאה מאיזו הדרכה של כמה משפטים של מפקד בכיר שהוא בעד טבח כזה, יגידו, אוקיי, אז אני מוחק את החינוך שקיבלתי ואני עושה את המעשה. יש פה שיעור מסוים של מפקדים וחיילים בצבא שיגידו לא עושה, זו פקודה בלתי חוקית בעליל. עכשיו, אפשר לפתור את הבעיה המשפטית. נכניס לחוק אמירה שאם איש כוחות הביטחון עושה פעולה של הרג אזרחים, הוא לא יעמוד לדין. עזוב את הבעיה המשפטית. אבל התשובה... אנחנו בדיון ערכי יותר. נכון. עכשיו רגע, אמרת אינסטרומנטלי ואני מסכים, אני כרגע מתאר שתי השלכות צפויות של פקודת טבח מבחינת ההשלכה על הביטחון הלאומי של מדינת ישראל. סכנה לפירוק המשמעת של הצבא כתוצאה מסרבנות של חלק מהאנשים. אם זה 20% או פחות או יותר, אינני יודע. סכנה שנייה, לכידות החברה האזרחית כיסוד בביטחון הלאומי. הסכמה בחברה האזרחית, כבוד הדדי, עזרה הדדית, תמיכה בצה"ל. אנחנו רואים מהיסוד הזה הרבה בתקופה הזאת, וטוב שכך. ברגע שבו מדינה מחנכת את חייליה לטבוח בעם השכן, החיילים חוזרים הביתה עם ההרגל החדש. אנחנו יודעים מה זה, כשחייל חוזר הביתה ולימדו אותו להרוג את האויב, כי האויב מסכן אותנו. עכשיו, ההרחבה של המושג אויב לעם או לקהילה של מיליונים או מאות אלפים, פירושה שינוי בנפש מול מה שעבדנו לפיו כל השנים. מה שנקרא כיבוש משחית. אפשר להגיד, לא מדבר על הכיבוש עצמו עכשיו. לא. כן, כן, זה הכיוון. זה הכיוון. נכון. ולכן, דרך אגב, במבצע צוק איתן, החמאס לקח לכיכר המרכזית בעזה, לפי כל כלי התקשורת שלנו, 125 פלסטינים, שהיו בהם משתפי פעולה, בני משפחה של משתפי פעולה, והומוסקסואלים, ירה לכולם בעורף. כלפינו הרגו כ-70 איש. בתוכם 125 לעיני המון גדול שנאסף לראות את זה. הם חינכו להרוג את הערבים? לא. הם חינכו להרוג אותנו. ואיכשהו זה משליך על הנפש ועל ההתנהגות. זאת אומרת, אינני רוצה לפרק את הלכידות של החברה הישראלית, בזה שיהיו לנו אנשים צעירים, כשכנים שלנו, שיתרגלו להרוג גם מי שלא מסכן אותי ברגע זה, או את החבר שלי. כבוד האדם לא ניתן לחלוקה. ומי שאומר, נלמד אותם לטבוח בצד השני, ברגע שיעברו לאשקלון, כל זה ייפסק, זה לא מציאותי מבחינה אנושית. עכשיו, הצד הערכי. לא, סליחה, עוד ממד אחד של ביטחון, אמרתי 3. הבריתות שיש לנו בעולם. העולם זה גם ירדן, אבל זה גם ארצות הברית. האם אנחנו רוצים להסתכן בזה, שאותם עסקים שיש לנו משותפים, לא אהבה, אבל עסקים משותפים, עם מצרים, עם ירדן, עם המפרציות, סעודיה בדרך. הדברים האלה יכולים להתפרק על ידי זה, שציבור גדול בקהיר, נוסח האביב הערבי במרכאות, יקום ויגיד, טובחים בכוונה, ישראל טובחת בכוונה את האחים שלנו, באחים הערבים שלנו, המוסלמים שלנו. ואולי השלטון במצרים או ייפול, או ייאלץ ללכת בעקבות ההמון. בירדן שרוב אוכלוסייה פלסטינים בכלל. מה הרגע שבו אתה עובר את הקו, ועובר מנזק אגבי, תוך כדי לחימה, לטבח? האם הבריתות באזור תתפרקנה? האם אנחנו רוצים להחזיר מתישהו את מצרים למעגל הלחימה? כמו שהייתה עשרות שנים. בעולם הגדול, ביידן בגלל הבחירות שלו, או לא חשוב מה, ודאי יגיבו באיזשהו אופן להוראה חדשה, מדיניות חדשה של טבח אוכלוסייה בהמון. האם אנחנו רוצים להפסיד את התמיכה במערב שיש לנו, כולל תחמושת מארצות הברית ו-F-35 וכדורים לרובה. אלה סכנות כבדות לביטחון הלאומי, ולכן אני מתנגד לטבח כיוזמה, כתפיסה. אבל עכשיו השורה התחתונה, הערכית. אני הומניסט, וההומניזם שלי, זאת אומרת, האמונה בהשקפה המוסרית שדוגלת בטובת האדם, בהיותו אדם, כפוף לשתי אמירות. שתיהן לאומיות, בהיותי גם יהודי. האחת, אני רוצה לשמור על העם היהודי, פיזית ותרבותית, ולשמור על מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, לנצח. זה חשוב לי יותר מאשר לשמור על פורטוגל כמדינת הלאום של העם הפורטוגזי. אני לא מתנגד לזה, ואני גם בעד האנשים בפורטוגל כי הם בני אדם כמוני, אבל יש כאן סדר עדיפויות ערכי. במקום השלישי, שאר האנושות. אבל יש לי מה להגיד על שאר האנושות, או על כל האנושות, מנקודת ראות יהודית נוספת. זכור לי אברהם אבינו, שיאמרו אחדים לא היה ולא נברא, אני אגיד לא חשוב. דמות
היסטורית, ספרותית, שמשפיעה עלינו עד היום הזה. זה נכון לגבי אברהם. ומתישהו העם היהודי נוסד, אנשים ייסדו אותו. אז לא קראו להם אברהם אלא יצחק. אבל מישהו היה שעשה את הפעולה. אברהם שמקבל לפי אמונתו ציווי מגבוה, לעבור לארץ ישראל, בעצם לייסד עם חדש, לעבוד אל אחד בלתי נראה, לקיים את מצוותיו, כאן בארץ. אבל יש שם עוד פסוק קטן אחד, פרק ג' ספר בראשית, פרשת לך לך, ונברחו בך כל משפחות האדמה. זה חלק מההוראה שאברהם מקבל. עכשיו, אולי פרק י' ג'. לדעתי ג', אבל אולי אני טועה. ספר בראשית. ספר בראשית, כי פרק ג', אם אני זוכר נכון, זה קין והבל. אתה צודק, סליחה, בוודאי. תודה. ונברחו בך כל משפחות האדמה, אפשר לפרש את זה כפי שרוצים, אבל הפירוש של הפשט, יפיקו ממך ברכה כל שאר העמים. עכשיו, אני בתור אברהם, להבדיל, הייתי שואל את השמיים, איך אני אעשה את זה? איך אני אמלא את המשימה הזאת? השאלה לא מופיעה בתורה. התשובה מופיעה בתורה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אני מחליף עכשיו את שמך, מאברהם לאברהם. ההי בא מלאב המון גויים נתתיך. אתה רוצה שיהיה לך כוח נפשי לעזור לכולם? תרגיש שאתה אבא שלהם. זה לא רלוונטי לתשתית הזהות היהודית. נתקדם למצוות הסוציאליות בתורה. עם הגרים, מי זה הגר בתורה? הגר זה לא אדם שהתגייר. גר זה בן עם זר שגר בארץ. נגיע לעשרת הדיברות, החוקה של העם היהודי. השבת של מי? של היהודים המאמינים, אז לא היו אחרים. לא היה זרם תרבותי חילוני או משהו, שאנחנו יודעים עליו, משהו. אבל המנוחה ביום אחד בשבוע היא גם של הבהמות. קל וחומר של בני אדם, הגר אשר בשעריך. כנראה הגר אשר בשעריך זה בעל המעמד החברתי הנמוך ביותר. או הקבצן שמבקש נדבה ליד השער, או מי שמתדפק על השער. ואתה תיתן לו יום מנוחה, גם לעובד הפיליפיני והתאילנדי, והערבי תיתן יום מנוחה. למה? כי אתה יהודי. לא כי הוא מאמין בזה, מה אכפת לי? אני מאמין בזה. או בקיצור אפשר להגיד שלפי היהדות יש ערך גם לשאר האנושות. בוודאי. והטקט האחרון נוגע לחיבור מעניין מאוד בעיניי, בין נביאי ישראל לבין הלל הזקן. זה כמובן תקופה אחרת. אני עכשיו מחפש לא התבטאויות הומניות נחמדות, אלא תשתית הזהות. תשתית. עשרת הדיברות זה לא תשתית הזהות. אז יש שם מרכיב דתי במובן הצר של הביטוי, ויש שם מרכיב שאפשר לראות אותו כסוציאלי מוסרי, בתוך עשרת הדיברות. נביאים, ישעיהו, פרק א', יחד איתו מיכה ועמוס ויחזקאל, שאומרים לנו בעברית של היום, יהודי טוב מקיים מצוות, את מצוות התורה. זה עוד לא שולחן ערוך ועוד לא הלכה. מצוות התורה. אבל יהודי טוב עושה עוד דבר אחד. מציב מופת מוסרי בפני העולם. זה לאור גויים, של ישעיהו שהעתיקו ממנו, אחרים. זאת אומרת, דואג ליחסי שלום בינו לבין שאר העמים, ופניו לחלשים בכל מקום. והגויים ילמדו ממנו. אנחנו נהיה מדריכים של שאר הגויים בזה. זאת הזהות המרכזית שלנו. ישעיהו אומר בפירוש, תפסיקו את התפילות והחגים שלכם. לכו לעזור ליתומים ולאלמנות ולמנוע רצח בחברה. וכשתגמרו את המשימה הזאת, תחזרו להתפלל. אני מתמצת את פרק א' עכשיו. זה חשוב יותר. מי שאומר, העם היהודי יצא לדרך חדשה של טבח המוני, אומר לנו מה שאמר נתניהו באוזני הרב כדורי, שהשמאל שכח מה זה להיות יהודים. ואני אומר, לא הימין שכח, זה לא מעניין אותי. תומכי הטבח שכחו מה זה להיות יהודים. זו עמדה לא יהודית. בואו נעמיד את זה רגע קצת אחרת. לפי כל לכל המקורות, אני מסכים לכל המקורות שהזכרת. ממש מילה במילה. אבל אסור לבלבל בין מישהו מעם אחר שנמצא בשערי ולא מהווה איום, ואין טרור יחידים, ואין... בכל התנ"ך אין טרור יחידים של איזה מישהו מעם אחר מהגר שהוא מקבל נדבות ואז הוא שולף סכין. אז יורים לו בראש, זו תשובתי. רגע, לבין אויב. אויב, מה זה אויב? מה זה אויב? שנייה, מה זה אויב? דבר ראשון, במלחמה בשבעת עממים, בכיבוש הארץ על ידי יהושע ועם ישראל, בכניסה לארץ, אז הציווי האלוהי היה להרוג את כולם, אפילו את החיות שלהם. עכשיו, ברור יש מצווה כזו? כן. איזו מצווה?
איזו מצווה בתרי"ג מצוות נגזרת מסיפור יהושע? לא, תרי"ג מצוות זה בתורה. אוקיי, אבל נכון. מה שיהושע צווה על ידי השם בספר יהושע, נכון. זה לטבוח את 7 עממים. עכשיו, כן. הפרשנות היהודית הקלאסית של חז"ל, וכפי שאנחנו מכירים אותה, היא טבח 7 עממים מדבר רק על 7 עממים, לא מדבר על שום עם אחר בשום מקום אחר בהיסטוריה. כן. אבל אנחנו מכירים את המלחמה כתופעה קולקטיבית. אתה אולי לא מכוון את הנשק בכוונה אל עבר אוכלוסייה אזרחית, אבל מצור ודאי שהורג גם אוכלוסייה אזרחית. מצור אפקטיבי, לא מצור כמו שאנחנו עושים עכשיו בעזה שהוא עם חורים מפה ועד הודעה חדשה. ולכן אפשר להגיד שהתורה כן מצווה להרוג את האויב, לשמוח במפלתו. בנפול אויבך אל תשמח, איפה זה כתוב? אויבך בקוראן? אז עשינו על זה פרק בדיוק על הביטוי הזה ועוד שלל ביטויים שנמצאים. אויבך זה אויבך בלשון יחיד, ולכן זה מדבר על אויב יחיד, לא בלשון אויבך. ומעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה, גם זה מופיע באותו פרק. עם הרב זיני נשים פה קישור למטה, ותוכלו להקשיב. זה פרשנות גם פילולוגית, וגם בפרשנות שמדברת על הפרשנים. תמיר, השאלה לאן אתה רוצה ללכת. זו השאלה של כל הפרשנים, החשובים יותר ממני. לכאן ולכאן. אני רוצה כמוך, לנצח. אם אתה רוצה בהמשכיות של עם ישראל לאורך אלפי שנים. אם אתה רואה בטבח המוני של אזרחים, גם תינוקות ונשים הרות, בכוונה, תוכנית סבירה, אז אתה מנסה לפרש ברוח הזאת הפסוקים, לצמצם את האיסורים על הרג, להרחיב את היתרים להרג. אבל אני אומר... אם אתה לא רוצה בזה... יש אמת. אני אומר, יש אמת. מהי האמת? זהו, אז לדעתי, הפסוקים האלה שהזכרנו, מדברים על אויבך ביחיד. הם לא מדברים על... אויב זה גם שם קולקטיבי בכל שפה שאני מכיר. נקמה, אתה יודע, פרשננו אמרו גדולה נקמה שנאמרה בין 2 אותיות. אוקיי. אל נקמות השם. זאת אומרת, למה נאמר פעמיים השם סביב המילה נקמה? למה? להדגיש כמה נקמה חשובה. לא, כדי לומר שהוא מחליט. הוא מחליט, לא אני מחליט. זה לא התנהגות אנושית. אני מתנגד לנקמה כמורה דרך. אני מבין שיש רגש כזה גם אצלי. אני מתנגד לזה גם מוסרית וגם אפקטיבית, שאנחנו נהפוך את הנקמה לדגל. נקמה כדגל עושה 2 פעולות. א', היא מסיטה את תשומת הלב הביטחונית מהאנשים שאני מחפש, מהסינואר הזה, ואנשים דומים לו, לעבר ציבור גדול כללי, זה דבר אחד. והדבר השני, כתוצאה מזה אני מחנך את האנשים הצעירים אחרת. אם יש לך יצר כזה, תפרוק אותו, יהיה המחיר אשר יהיה, ואני מחנך הפוך, לכיבוש היצר, ולחובה הערכית. ומה עוד? עוד מבחינת הזיכרון ההיסטורי והתרבותי, הלל הזקן. מה הלל היה מחליט? אז זה עוד לא אומר שהוא אסטרטג צבאי, אבל זה אומר שהוא מורה רוחני, אחד מהם, והלכה כבית הלל, לא סתם. ואינני יודע מה היה מחליט לו היה צנחן. אבל אני יודע מה היה מחליט לו היה מורה. וחסר לי קצת, האיש. הלל שאמר לאותו גוי ששקל להתגייר, הוא לא אמר לו, בארמית, כן, מה שעליך שנאו לו תעשה לחברך, זה כלל גדול בתורה. לא נכון. הוא אמר זו כל התורה כולה. כלומר, יש איזו פירמידה של יהדות, אומר הלל, בראשה האיסור לפגוע בזולת, כל היתר פירוש של ראש הפירמידה, לך לספרייה, תתחיל ללמוד. מבחינה זו, אני חושב שנכון להגיד, שקודם כל אני לא מקבל את הפירוש של המילה אויב משתי סיבות. לשונית, אבל מהותית. לשונית, כי אויב זה בהחלט גם שם קולקטיבי. זאת אומרת, קבוצה של לוחמת נגדנו היא אויב. לא כל אחד לחוד הוא אויב, מבחינה לשונית. שנית, אני מחפש תשובה אחרת. אני רוצה תשובה אחרת. אני רוצה שהעם היהודי יהיה מצידי יחיד בעולם, שעושה מאמץ עליון לא להרוג תינוקות ונשים הרות. יגידו לי, איך האמריקנים הרגו בקוריאה, בווייטנאם, באפגניסטן, בעיראק, איך הבלגים בקונגו, איך הצרפתים באלג'יריה, לא מעניין אותי. אני יהודי, אני לא בלגי. לא מה יגידו הגויים. ולא שאנחנו נלמד מהם. לאור גויים זה הפוך, שהם ילמדו מאיתנו. ואז אגיד אמירה אחת, מרכזית בעיניי, לגבי הנשיא ביידן, שמחר לא יהיה נשיא, שיחיה עד 120. בהחלט ידיד שלנו. עם ויכוחים, אבל ידיד. גם בתקופה שלפני נשיאותו. אני אומר בעניין הזה, שביידן אומר לנו, הישמעו לדיני המלחמה. נהגו לפי דיני המלחמה.
ואז אנחנו אומרים, יש פה שיקול של ביטחון לאומי, שאם לא נעשה מה שהוא מבקש, אולי לא נקבל תחמושת, זה יפגע בלחימה, ושוקלים דבר מול דבר. אני אומר, בגלל זה אני רוצה להתנהג באופן מוסרי. גם בגלל זה. זו תוספת של ביטחון לאומי שציינו קודם והסברנו קודם. נגיד שהוא לא היה אומר כלום. נגיד שהיו כמה כוחות פוליטיים בצרפת או באיטליה, שהיו אומרים להפך, אנחנו רוצים טבח באזרחים. לא מעניין אותי. אני יהודי. דיני המלחמה שלו זה שורה של אמנות שאנחנו חתומים עליהן. האמנות לקחו את עקרונותיהן מהמשטר הדמוקרטי המדינתי המודרני. המשטר הדמוקרטי המדינתי המודרני לקח את עקרונותיו מההומניזם המערבי. ההומניזם המערבי לקח את עקרונותיו מהנצרות בפרשנות מסוימת. הנצרות לקחה את עקרונותיה מהיהדות. זאת אומרת, הוא מלמד אותנו את דיני המלחמה, המצאנו אותם. זה חלק מהזהות היהודית שלנו, לא מפני שהוא מבקש יפה. ואם ביידן יבקש להרוג את כל הג'ינג'ים, לא בגלל זה נעשה את הפעולה. שורה התחתונה בעיניי, גם לטובת הביטחון הלאומי, וגם בעיקר מבחינת הזהות שלנו, מבחינת הערכים שלנו. טבח לא פעולה יהודית. שמירה על הביטחון והרג שכתוצאה ממנו לצערי נהרגים גם אזרחים שלא עשו דבר רע, הוא בהחלט תוכנית עבודה כרגע. בסופו של דבר, איך הנינים שלנו יחיו, אני מקווה שבאזור שבתוכו תהיינה בעיקר בריתות ופחות מלחמות. אז בואו נסכים ככה לסיכום של השיחה, ששנינו בסופו של דבר רוצים בשרידות ובעצמאות של העם היהודי לאורך דורות. בטח. יש שתי שאלות. שאלה ראשונה, איך משיגים את זה מבחינה תועלתנית, ושאלה שנייה בעצם, מה בדיוק הערכים? כי באמת שגם בעולם הערכים יש עניין של סקאלה, של האם אנחנו קצת שמחים, או הרבה שמחים, או הרבה רוצים לנקום, כמו נגיד שיוסיאן, או אם אנחנו מוכנים לנזק אגבי של 1 ל-30, 1 ל-40, 1 ל-100. וגם הדברים האלה הם קשורים לערכים, קשורים לרגש, קשורים באיזה יום זה היה מבוצע, אם זה היה קורה ב7 לאוקטובר, או קורה עכשיו, נקרא לזה תחת הניאונים, ומאיזה שיקול זה קורה. השאלות האלה שאלות מאוד מאוד רחבות, ואנחנו לא נוכל לסיים לדון בהן היום, אבל אני מאוד מודה לך על זה שפתחת את המניפה בצורה כל כך רחבה, ושיש לנו עוד הרבה מאוד דברים לדון עליהם. אריה ברנע, תודה רבה. תודה רבה, תמיר. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.